אנחנו פותחים את הערב. עומתום מסען, ערב טוב לכולכם. אנחנו שמחים להיות כאן איתכם בטקס לציון 70 שנים לאורנים. השיר הזה מתחיל כאן. מילים כמו סובלנות, כבוד האדם, שוויון, שותפות, אינן סיסמאות הנאמרות בכיתה, אלא דרך חיים שהמכללה על כל יושבי המקפידה ליישם ביום-יום. בכל מקום וכלפי כל אחד ואחת. אנו מקפידים על קיומו של קמפוס רב תרבותי המבוסס על ריבוי זהויות, ואם יש משהו שאנחנו גאים בו, הרי זו האווירה המכילה והמקבלת הקיימת באורנים. אנו רואים במכללה מיקרו-קוסמוס שהיינו רוצים שיהווה דוגמה למדינה כולה. אם אני מנסה לתמצת, רוח אורנים היא לשים את החינוך במרכז, להבין שחינוך הוא לא רק למידה, הוא בראש ובראשונה הנחלת ערכים, הוא פיתוח סקרנות והרגלי למידה, הוא חשיבה מחוץ לקופסה, הוא היכולת לראות כל ילד וילדה כעולם ומלואו, כפי שהם, ולפתח את כישוריהם ואת יכולותיהם האישיות. משום שיש לנו אמונה, ויש לנו אידיאולוגיה, ויש לנו נתיב שלאורו אנחנו הולכים. אנחנו מאמינים שבני האדם ובנות חווה נולדו שווים. אנחנו מאמינים שהשכלה ראויה מחייבת העמקה במדעי הרוח, אמונה במדע ומחויבות לחברה בה אנו חיים. מדי שנה אנחנו בוגרים מאות מורות ומורים עתידיים למערכת החינוך הישראלית. הן נושאות ונושאים איתם עולם ערכים ייחודי ושלם שכבר שמעתם היום, רוח אורנים. מכללת אורנים גמרה אומר לכבד את נשיא המדינה מר יצחק הרצוג. מתוך הערכה עמוקה לאיש ציבור מסור וערכי שטבע בפעילותו הענפה רשת רחבה של יוזמות מבוססות עשייה במדינה ובחברה ברוח ערכי תנועת העבודה אשר בראשה עמד ואשר מתוכה צמחה מכללת אורנים. עוד משנותיה הראשונות של המדינה שמור למכללה שלכם, מכללת אורנים, תפקיד חשוב מאוד בעיצוב מערכת החינוך הישראלית. בהיותה של המכללה בית גידול ואולפנה לאלפים אלפים של אנשי חינוך הפועלים בכל קצוות הארץ ברוח הערכים והידע המקצועי שספגו כאן, תורמת מכללת אורנים באופן משמעותי ביותר לאיכותה של העשייה החינוכית וליכולת שלה להשפיע ולעצב את עולמם של רבים כל כך.